קשר גם לזה. נראה זה אותו מסתום. שלום. שלום. וברכה. אתה פרסם בעיתון? כן. אני רוצה לפרסם. מה אתה רוצה לפרסם? אני עורך דין. אני רוצה לפרסם הודעה של עורך דין. רק רגע. טוב. הלו? הלו? שלום. שלום, אני רציתי לפרסם מודעה בעיתון. מה רצית? לפרסם מודעה בעיתון. איזה סוג של מודעה? סוג של מודעה, עורך דין. אה, בן הדור המשפטי. כן. ועם מי הכבוד? עם מי הכבוד, יששכר בן יוקניאל. אוקיי, אז אתה מכיר את העיתון? אני מכיר את העיתון, אני בדיוק עכשיו עובר עליו ונראה חמוד ביותר, אמרתי אולי נפרסם. אוקיי, אז תראה, המדור מופיע קודם כל פעמיים בשבוע, ביום א' וד'. את יודעת, מה שנייה? אני אדבר שנייה, אני אעביר אותך למזכירה שתסגרי את כל הפרטים, אוקיי? אוקיי. רק שנייה. הלו? שלום. שלום. עם מי אני מדברת? דקלה. שלום, דקלה מדברת נועה. נעים מאוד. נעים מאוד. אז בואי תראה, אני אסביר קצת על המדור. המדור מופיע פעמיים בשבוע, ביום א' וד'. אוקיי. אוקיי. אין צורך שתרשמו, גם אני אעביר לכם הכל מסודר באימייל. עכשיו, הגודל המודעה המינימלי הוא 2 אינץ' ותקופת פרסום מינימלית היא 12 שבועות כאשר אתם מקבלים 24 פרסומים. הבנתי. כמה עלות? מה? העלות. עלות למודעה של 2 אינץ' ל-12 שבועות זה 4,080, לא כולל מע"מ. שקל? מה? שקל? אני לא שומעת טוב. שקל? כן. אוקיי. ואם אני רוצה, נגיד, 4 אינץ'? 4 אינץ' לאותה תקופה? כן. אז זה 8,160. הבנתי. מה אני אגיד לך? חכי שנייה, אני אתייעץ איתו, אני לא יכולה להחליט את הדברים כאלה על דעת עצמי. את רוצה שאני אשלח לך את זה מסודר לאימייל ואז תוכלו להחליט? בוודאי. אז מה האימייל שלכם? אמיסטריישן. איך? אמיסטריישן. אוקיי, תני לי בבקשה. A? כן. M? כן. S? F או S? S, S. F? S. F? כמו דושיק? S. כמו מה? S. אני לא מבינה אותך. הלו? כן. כן. M? S, S. כמו מה? סמבוסק. אוקיי. הלו? כן, כן. איפה היינו? אוקיי, S, כן. T? T? T, T. אוקיי. R, A? כן. שטרודל? כן. רוג'יסטור? כן, איך את רושמת את זה? R, O? כן. G, E? כן. O, R? כן. E? אוקיי. נקודה קום. ומה הטלפון שלכם? 03. כן. 624. כן. 56. כן. 74. ומה שמו של העורך דין? סליחה? מה שמו של העורך דין? יששכר בן יוקניאל. בן יוקניאל? יוקניאל. אוקיי, בסדר גמור, אז אני שולחת. כמה זמן זה ייקח? כמה דקות. אוקיי, תודה רבה. תודה רבה. שלום!